להעלות את ליטל, את לירון, את אורן, תומר גם. כולם כאן שמחים וצוהלים. יופי. שלום, שלום לכם. אתם עמותה הגדולים מהחיים, ילדים חולי סרטן, והיה לכם מחנה קיץ, ואני רוצה לשמוע אתכם, אני לא רוצה לדבר בכלל, אני אין לי זכות לדבר. כל המתנדבים זה דבר גדול, ואני נותן לכם את הזכות הדיבור ואת הזכות להציג את עצמכם. תתחילו, מי שרוצה להתחיל, שיתחיל. אז ככה, גדולים מהחיים זה עמותה לילדים חולי סרטן. בעצם זה עמותה ללא מטרות רווח, שמנהלים אותה הורים של ילדים. נמצאים בה אנשים מדהימים שפועלים באמת במהלך כל השנה, וגדולת הכותרת זה באמת המחנה הגדול, שהיה, שהסתיים ממש עכשיו, לפני כמה ימים, כולנו עדיין בטירוף ובאנרגיות של המחנה. וזהו, אנחנו רוצים קצת לספר על המחנה, לא? כן, אנחנו, אני רוצה, את יודעת מה אני רוצה לעשות איתכם? אני רוצה להשמיע את השיר, ואתם שרים עם השיר. קודם כל נתחיל ככה באווירה טובה ושמחה, נכון? ואחר כך נמשיך לדבר עם כולם. אתם נשארים על הקו, לא עוזבים אותי לרגע. בסדר? אנחנו מוכנים, ואתם? גם מוכנים, כולם מוכנים. לאט לאט, הנה, אנחנו מעלים את השיר, ותשאירו איתנו גם. הלו, שומע? אוקיי, אוקיי. בואו נמשיך אחר כך. נו, תעשו קצת היי, שמח. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יופי, יופי, שמענו אתכם, אתם, מה זה, עכשיו גמרנו, אתם לרשות השידור, לעלות אתכם לשידור חי. אני רק אגיד שתומר ואורן ולירון כתבו פה את המילים, והקלטנו את זה באולפן. הקלטנו והשגנו צלם שצלם את הוידאו. כן. ושיתפנו את זה עם החניכים ועם המדריכים לפני המחנה. עם מי אני מדבר? עכשיו עם... זה אורן. אה? אורן? אורן. יופי, יופי. נו, אתה... כולם מציגים אותי בעמותה כאורן. יפה מאוד, אתה אורן. אתה עץ אורן חזק ואמץ. ספר לי קצת על עצמך, אורן, ואיך הגעת לעמותה. איך אני הגעתי לעמותה? אוקיי. במקרה היה לי סרטן. כן, והגעתי לעמותה לטיול הראשון ב-2008. אוי אוי אוי. המחנה קיץ הזה, זה בעצם המחנה קיץ העשירי שלי. ראיתי איך העמותה גדלה ומתפתחת, ודורות של חניכים חוזרים להדריך ונהיים חברים ושומרים על קשר משפחתי, שזה לגמרי מורגש לא רק בפעילות של המחנה קיץ, אלא באמת בכל כל דבר שנוגעים נוגעת בו. יש לה שורה של אנשים שפשוט חייבים כל כך הרבה לעמותה הזאת ורוצים לתת חזרה, וזה משפחה וזה גדל משנה לשנה.
ועכשיו אתה פעיל מרכז, הבנתי שאתה בעמותה. במחנה קיץ האחרון הייתי רכז של החבר'ה הצעירים. או, נו, כבר יש לך תואר כבוד. לגמרי. יפה. אני ידוע כערב תות. כן, כן. אוקיי. רצינו קצת אולי לספר על המטרות בכלל של המחנה קיץ הזה, למה בכלל אנחנו מוצאים את הילדים, מה המטרה. אני מוכן, אני מוכן. תיתנו גם זה אתני. מי עכשיו רוצה לדבר? כן, תומר, אני. תומר, יאללה, תומר, אתה הכי חזק פה בעניינים. אז ככה, בגדול, העמותה עלתה על צורך של מחנה קיץ, שהוא יהיה מותאם לצרכים המיוחדים של הילדים שעוברים טיפול. יפה. ואפילו עד שנתיים אחרי הטיפולים ואחרי ההחלמה, במקביל, גם צורך של אחים. אז מוצאים אח עם ילד חולה, והם באים למחנה קיץ 5 ימים בנחשולים. המטרות שאנחנו שמים לנגד עינינו במהלך המחנה זה בראשית כל לעשות פאן וכיף לילדים, לתת להם תחושה של בית בלי הבדלי דת, גזע ומין, מכל סוג שהוא. במקביל אנחנו מפתחים לילדים את תחושת המסוגלות והעצמה. ילדים שחזרו מטיפולים, שהם בשגרת יום-יום של בית חולים, כמובן שאנחנו מלווים עם צוות רפואי, אחים ורופאים. ואיך זה להיות בעמותה? איך זה להיות בעמותה? זה חשוב. זה אושר גדול. זה אושר, פשוט אושר. זהו, אתם צדיקים גמורים, דרך אגב. אני אומר לכם, דברים כאלה, ובהתנדבות, תשמעו, אתם צדיקים גמורים. אין מה להגיד. אני כן רוצה להציע למי ששומע אותנו, כן. בעיקר לנוער החילוני, אוקיי. שיקום וילך ויתנדב, כי מקבלים מזה כל כך הרבה חזרה, יאו. וזה לא משנה איפה ובאיזה מסגרת, ברגע שאתה חלק ממשהו, זה אושר גדול. זה לגמרי. יפה מאוד. רציתי גם להוסיף, אני לירון. כן, לירון, בבקשה. רציתי להוסיף, באמת אני אחותו של אורן, ובאמת כן. המקום שנותנים לאחים ולאחיות של ילדים חולים הוא רחב והוא עצום. זה לא מובן מאליו שיתנו גם את התשומת לב לאחים של ילדים חולים, אבל צריך לזכור שכשילד בבית חולה אז כל המשפחה חולה. אוקיי, כאילו. אמרת את המשפט הנכון, כן? כן, נו. אז במחנה באמת אנחנו נותנים גם מקום מאוד מאוד גדול לאחים שלה, אנחנו רואים שהרבה פעמים הם גם צריכים את התשומת לב, הם גם צריכים את להשתחרר קצת מהבתי חולים ומהשגרה הזאת, וקצת באמת להיות הילדים שהם, וזה מאוד היה חשוב שבאמת גם הילדים החולים וגם האחים שלהם מגיעים למחנה. נכון מאוד, כל מילה בסלע, איך שאומרים, כל הכבוד לך. ליטל. כן. נו, סכמי לנו את העניינים וקצת תספרי לנו גם עלייך, איך הגעת לעמותה ואיך... אני הגעתי לעמותה דרך תומר אח שלי שמתנדב בגן החלומות כבר 3 שנים, שזה הגן הסטרילי הראשון בעולם לילדים חולי סרטן בגילאי 0-6. אוי אוי. הוא הולך להיפתח עוד גן כזה ממש עכשיו בבאר שבע, בנגב. אז מי שצריך, אז ממש לפנות לעמותה, והוא מותאם לכל הצרכים של ילדים חולי סרטן מבחינת הסטריליות והכל, ומתנדבים מגיעים ועושים גם פעילויות שם, אז זה ממש קסם. ואני בעיקר מצטרפת, נראה לי, לאורז, זה מה שהוא אמר מקודם, שזה כן. באמת קסם להיות במחנה הזה. אני לא האמנתי כמה זה ממלא, וזה נותן תחושת משמעות. אני שומע את זה בקול שלך, שאת נרגשת, ואת מלאת חיים מההתנדבות הזאת, וזה עושה את הכל. זה עושה את הכל. זה להיות עוד משפחה של נתינה ואהבה, ובאמת, מי שיכול, ממש מוזמן, זה מבורך, ממש. יפה. אני שמח שאתם עליתם לשידור, ואני מברך אתכם. היה לנו כיף. לי היה עונג, אני בכיף. כל פעם שאתם תרצו, אני פה לשירותכם. תודה, יורם. עכשיו... תודה לכם, מתוקים. ליטל, תציגי את השיר הבא שאנחנו שמים אותו.
אז זה שיר חדש של ערוץ הכיבוד, שהיו אצלנו במחנה ובאו והופיעו על הבמה והכל כמובן בהתנדבות, והיו מדהימים והרימו לנו את האווירה במחנה, ועשו מלא שמח, וזה השיר החדש שלהם, אז קדאווה! התמונות ממיאמי? אוקיי, חבריה, שיהיה לכם נעים וטוב. תמיד שאני חוזר לפה, באות בי מחשבות. קדאווה, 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 זזים עם אבס, מאקו, אדיסלר, בבקום, בביסלח, קדאווה, קדאווה, וזה לא נעימס. עובדים את הקדאווה, קדאווה, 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 זזים עם אבס, בעמק, בוודי, כולם אבריבדי, קדאווה, קדאווה, וזה לא נעימס. זוכר שישבנו בכיכר נינט, אוכלים אצל טטנקה, צ'אבטה בבגט, רכב רזנו מבית ספר בשעה שלישית, שמענו אילי בוטנר כל הבוקר בריבית. זוכר את הימים, הכל היה מפעם, לא היה לי רישיון והפקקים היו משם, נתפשר רק אתמול.